מנתניהו. איך יכול להיות? איפה היה? למה לא עשיתם את זה באולמרט? ולא עשיתם את זה בברק? זאת מדינה ימנית. את יכולה להגיד לי מה הדרישות שלך? איפה אתה גר? אנחנו לא שמנו פה סתם ובשתי תמ"ל ולווינסקי, אוקיי? אנחנו כאן ואנחנו רוצים שהקול שלנו יישמע. אני לא רוצה להתעורר מחר כשהקול יסתיים ולהבין שאני הייתי חוטבת העצים ושואבת המים של אותה קבוצה ברוטשילד, ועכשיו זה הזמן להביא את הקול שלנו. זה שאנחנו אומרים לא סופרים אותנו עכשיו, ומה סופרים אותנו? להשמיע את הקולות שלנו, לא שהם ייתנו לנו לעמוד שם על הבמה בעצרת ואנחנו נדבר בזמן הפרסומות, בשום פנים ואופן לא. נתחד כולנו, כל הפריפריה. מאז שסגרנו אותו דיבור עוד 3-4 אנשים באו אליי ואמרו שהם רוצים לדבר על הנושא הזה. יש גם את הנושא הבא, שהוא דחוף.